תצפית הגמל, מטה שומרון מצפה רמון. של מצפה רמון. קטן יחסית. לא, זה כיף שאין סביבות כמה, 18 עמד. כן, שמות שכונה. הר ארדון, נחל ארדון, מעלה ארדון, מעלה נוח, מצפה, הנגריה, פרסת נקרות, נקרות, נחל נקרות, חלבות, שיני רמון, מסלולים יפים ומקסימים. פעם אחת יש את הרמון. איפה נחמיאס בגוגל?